המערכת. אז יום עצמאות שמח לכולם. אנחנו לומדים בעזרת השם יום עצמאות תשפ"ג. פ"ג. אנחנו לומדים תורה. יום עצמאות, יום ראוי ללימוד תורה ובעיקר לפנימיות התורה. לכן אנחנו רוצים להתחיל דווקא עם לימוד של פנימיות התורה, שיש קשר בין פנימיות התורה לבין הגאולה, לבין ארץ ישראל. אומר הרב קוק שאם אדם, כך שמעתי שאומר, לא ראיתי זה, בעצם זה מופיע באורות הקודש, שיש קשר בין פנימיות התורה לאהבת ארץ ישראל. לא יכול להיות שזה לא הולך יחד. פנימיות התורה היא כמו נשמת התורה. והגאולה היא גאולה לנשמה. לכן מי שרוצה ארץ ישראל בלי נשמת התורה, לא יכול באמת להשיג את ארץ ישראל, אלא הוא משיג דבר חיצוני כמו שנראה. אבל ראשית אנחנו רוצים ללמוד קודם כל את דף הזוהר, דף היומי בזוהר, כדי שקצת ניכנס לדברים. אנחנו לא נלמד רק זוהר, נלמד גם דברים של הרי הקוק, ונלמד עוד דברים אחרים, אבל קודם כל נתחיל בזוהר. לא לומדים רק על ארץ ישראל, אבל כל קשור לארץ ישראל, שארץ זה רצון, אומר הזוהר, ישראל זה ישר כל, ולכן נלמד את הדף היומי בזוהר. הדף היומי בזוהר, כל יום לומדים שלושה עמודים, זה סמך א' עד סמך ג'. אנחנו מתחילים בעוד סמך, בעמוד סמך, סליחה, בעוד קוף למד ד'. אנחנו קוראים את הארמית, ולאחר מכן אנחנו קוראים את פירוש בעל הסולם עם קצת הסברים. אם יש שאלות, כמובן אפשר לשאול. עוד קופלה מדלת. ועל דה יוסף ובנימין טרן צדיקין הנהום. יוסף זכה למהבת צדיק לילה בגין דנתר את קיימה. בנימין יהיו צדיק לטאטה. להתאטרה שמיטה. בין תרי צדיקי, יוסף הצדיק ובנימין הצדיק. ועל כן יוסף, פירוש הסולם, ועל כן יוסף ובנימין, שני צדיקים הם. יוסף זכה להיות צדיק למעלה, בזהר אנפין, משום ששמר אות ברית. בנימין הוא צדיק למטה, בנוקבה עצמה, אבל הוא זכר, איך נוקבה? נוקבה דרוש. כדי שהשמיטה שהיא הנוקבה תתעתר בין שני הצדיקים. יוסף הצדיק ובנימין הצדיק כמו שנתבהר להם. כשרוצים, קודם כל מהי ברית? מהי הברית שעליה צריך לשמור? אז צריך לומר שברית, יש לנו סדר. הסדר הוא כזה. השקפה, ברית, עירת הרוממות, אמונה, שמחה או אהבה. זה הסדר. ברגע שיש השקפה, דהיינו, השקפתי מהחלון למקום רחוק, עמדנו על פסגה, צפינו למרחוק וראינו את המטרה שאליה אנחנו רוצים להגיע. אם זו המטרה שאליה אני רוצה להגיע, אז אני צריך לייצר לי איזושהי דרך, אבל צריך להיות מחויב לה. ברית היא מחויבות ללכת למטרה שעליה השקפתי מרחוק. אני עוד לא במטרה, רק השקפתי עליה. אם אני עדיין לא אוהב, אם אני אוהב זה לא בעיה, אני ממלא אלך למה שאני אוהב. הבעיה היא כשאני לא אוהב. אבל בחרתי לאהוב. אם בחרתי לאהוב, או בחרתי להגיע לאיזושהי חברות, או שלווה, או כל ערך אחר שבחרתי. אז אני צריך לקיים ברית, אחרי ההשקפה. הברית זה מדרגת היסוד. יסוד נקרא צדיק. ביסוד יש שתי תכונות. בברית הזאת היא שהיא, כמו תחתית היסוד, היא צריכה להיות קשורה לדעת העליון. אם היסוד לא קשור לדעת העליון, הוא לא יכול
לפעול את דרכו. ולכן יש קשר חזק בין היסוד לדת העליון, ומה שמקשר ביניהם זה דווקא התפארת. תפארת, דת, תפארת, יסוד, דתי. ראשי תיבות, דתי. קו אמצעי. דעת, קו אמצעי של הראש, חוכמה בינה, ודעת קו אמצעי. הגוף, חסד, גבורה, תפארת קו אמצעי. החלק התחתון, נצח הוד, יסוד הוא הקו האמצעי. המוכנות שלנו לשמור על הברית, אומר הזוהר הקדוש, שהיא עושה אותך צדיק. אז מה זה צדיק? אחד שמוכן לשמור על הצדק. מה זה הצדק? מי נקרא צדק? מלכות. מי זה צדיק? זה היסוד, זה הזכר, שמוכן לעשות הרבה כדי לשמור על הצדק. כמובן שחייב משפט בשביל לשמור על הצדק. צריך צדק ומשפט. משפט זה צד הזכר, צד זה רמפין. כי המשפט זה אחרי שאדם עשה דיון בין בית קווים, והגיע למשפט, הצדק יכול להתקיים רק על ידי משפט. כי הוא לא יכול להתקיים אלא על ידי קו אמצעי. לכן היסוד, רק הוא יכול להקיים את הצדק. רק הצדיק יכול להקיים את הצדק. אם אין בית קווים שבאים לאחד. ולכן חייב שהצדיק יוכל להקשיב לשתי הבחינות, גם לימין, גם לשמאל, ולבוא לקו האמצעי. היות והנקודות שהחיסרון, כמו שלמדנו בחלקיות בתלמוד עשר ספירות, הוא תמיד בחלק התחתון, שם המצויים הרצונות החזקים, אז עליהם צריך לעשות ברית. למה? כשיש רצון חזק, אז הרצון רוצה ללכת דווקא למקום הפרטיות. ואז כל אחד רודף רק אחרי הצדק של עצמו. אבל לא כתוב צדק תרדוף, אלא איך כתוב? צדק צדק תרדוף. גם את הצדק של הימין וגם את הצדק של שמאל. מי יכול לרדוף? רק צדיק. מה זה אם כך צדיק? זה זה שעומד בברית, זה שמבטיח ועושה. לא אומר, אבל לא יכולתי, לא היה לי כוח, דודה יוכבת, לא משכה את הגזר, עם סבא אליעזר. לא צריך תירוצים. כל מי שמתחיל עם כל מיני תירוצות, הוא לא פועל בברית. אז מה לעשות אם אני לא מצליח? לא מצליח. החלטתי מהיום אני אעמוד בברית ולא מצליח. אז צריכים להבין מה גורם לאדם שלא להצליח לעמוד בברית. מה דעתכם? חשיבות להחשיב את הברית. סמדה אומרת מפאת חוסר חשיבות. אוקיי, עוד תשובות אפשר? אני חושב ש... כאשר אדם לא זוכר או לא מרגיש את הברית והוא מעדיף הרגשה זמנית על פני המחויבות שלו והוא מתמקד בהרגשה הזמנית במקום להתמקד במחויבות, אז הוא לא שומר על הברית. נכון. גם נכון. מה עוד לדעתכם שומר על הברית? מה מאפשר לשמור על הברית? או מה גורם לאדם שלא לשמור על הברית? תענו, או מהשלה או מהחיוב. בבקשה, עדיאל. הילה אומרת, התרגל לקב... ההרגל לקבל. ציפי אומרת, שנכנע ללב. לא מפחד להרגיש חיסרון וכאב. לא חושש להרגיש חיסרון וכאב. כן. שמבין את החשיבות. שמבין את החשיבות בשכל? כמה בני אדם מבינים בשכל ולא פועלים? אוקיי, שיחוש את החשיבות בלב. באיזה חוש? אם הוא כבר נמצא ומרגיש את החשיבות הזו, הוא כבר אוהב. אם הוא כבר אוהב, אז הוא לא צריך ברית, הוא כבר אוהב. אלעזר אומר, יראה קבלת עול מלכות שמיים.
אוקיי, רץ אחרי זמניות הרגש. מה? רץ אחרי זמניות הרגש, הוא עושה מזרגש מיידים במקום... בגלל זה הוא לא עומד בברית, כי הוא רץ אחרי זמניות הרגש. מה הוא יעשה כדי לא לרוץ אחרי זמניות הרגש? לקחת לעצמו עבודה ולדעת שהוא לא צריך, ועכשיו אי אפשר לפעול מטרה, הוא צריך לקחת לעצמו עבודה. מה הוא יעשה כדי שיציע? אתה אומר, יעמוד, ילך בברית. מה צריך לעשות כדי לעמוד בברית? לדעת, הליכה בדרך מהדעת. למעלה מהדעת, הוא אומר. אוקיי? כן? אמונה, אידיאליסטיות, זאת אומרת, אידיאל. אמונה הוא יגיע אליה אחרי שהוא יעמוד בברית, הוא אין לו את זה מנוע. אז אידיאל, זאת אומרת, שעובד עם אידיאלים חזקים, שהם מפעילים אותו. את אומרת שהאידיאל יגרום לאדם לעמוד בברית. כן. אוקיי. כן, בבקשה, אגדה. התבטלות. התבטלות? אוקיי. לדעתי אם הוא נמצא במציאות שהוא מבין שהוא בשקר, אז הוא יבין שהוא צריך להתייאש מהרגש שלו וללכת מחוץ לרגש שלו, כי המציאות שלו היא מציאות שקרית. אוקיי, הידיעה שהוא בשקר. יש אנשים שיודעים שהם בשקר והם ממשיכים עם השקר הזה. הם עם סיגריה ביד אומרים, אני יודע שלא טוב לעשן. כן, בגלל זה אמרתי גם ייאוש, הוא צריך להיות בשקר וגם להתייאש מזה שהוא יכול להרוויח מהשקר הזה. אוקיי, בבקשה. צריך להעלות את המודעות לחשיבות הברית על ידי לימוד. על ידי מה? לימוד. לימוד, אוקיי, להעלות את החשיבות על ידי לימוד. הילה אומרת חוסר מוטיבציה להניע את עצמו, מה גורם לחוסר המוטיבציה? שנכנע ללב, התרגל לקבל, יראת קבלת עול, זה אמרנו, שלא מוכנים לשלם, אומרת סופיה. למשל, מה לא מוכנים לשלם? אוקיי, למה לא מוכנים לשלם? לא מספיק מאמין בהגעה למטרה, אומר עמית. דורון אומר, טהרה מתקבלת משמירת שלושת הבריתות, כוח ההתמדה, אבל מה גורם לזה? מה גורם לטהרה הזאת? גלית אומרת, סביבה שתומכת, בבקשה, לימור. ואולי אני אוסיף מסגרת. מסגרת? מסגרת עוזרת לשמור על הברית. אוקיי, יופי. אמרתם דברים יפים. בואו נראה מה אומר הזאת. גוף למד ה. בטח אתם אומרים, נו, אז תגיד, אז מה התשובה הנכונה? אבל לא ככה, לא. לאט לאט. לא הולך לצפוס בבת אחת. צריך פלחים, לאט לאט. הלאה. קוף למדי. וכי בנימין צדיק אבא? אין, דכל יומוי, אין, כן, דכל יומוי לא חטא בהי, עוד קיים, אף על גב דלא יזדמן, לי עובדה כיוסף, אי אחי, אמה יקרי צדיק, אלא כל יומוי די יעקב, אבא בעבלדי יוסף, לא שימש עשי, ויתם עד אחד התנתי ליוסף מיעקב, רבי אהבה ולא נסים. ואת אמרת, זה לא שימש עשי. אלא אלף גב דיזדה בגלבטר, לא בא לשם שעשי. אומר, וכי בנימין היה צדיק, הוא משיב, כן, הוא היה צדיק. הן משום שלא חטא כל ימיו בעוד ברית. אז מי זה צדיק? מי שלא פוגם בברית. דהיינו, מי שלא יחל דברו. מי שאומר ועושה. ואף על פי שלא קרה לו ניסיון של מעשה כמו יוסף, ליוסף היה עם אשת פוטיפר, היה לו ניסיון ועמד בברית. אבל בנימין לא היה לו ניסיון, והניסיון בא לנסה את האדם. אם הוא עומד בניסיון, מקבל על זה שכר. השכר הוא שהוא קונה, אם הוא עומד בניסיון, הוא קונה את האמונה באותו ערך. זה מה שזוכים. לא מקבלים פרסים, לא מקבלים מפרסקים טעימים יותר. מקבלים את האמונה באותו ערך. ושואל, אם כן, אם לא העמידו את בנימין בניסיון, למה נקרא צדיק? עונה הזוהר, כיוון שלא קרה לו שום ניסיון, לא, סליחה, הוא ממשיך את השאלה, אם כן, למה נקרא צדיק? כיוון שלא קרה לו שום ניסיון, הלא הרבה אנשים שומרי ברית היו כל ימיהם, ולא נקראו בשם צדיק. זולת אם באו לידי הניסיון, אז איך אתה יכול להגיד שהוא צדיק?
לכאורה הוא לא צדיק, הוא לא בא לידי ניסיון. יש אנשים אפילו שמוכנים להביא את עצמם לניסיון עד הנקודה, הם יכולים כבר לפגום בברית, אומרים לו, עכשיו אני אעצור. מביאים את הכפית עד הפה של הגלידה, ואז לא אוכלים. זה מסוכן. לא לכל אחד מותר לעשות ככה. אבל בכל אופן הקדוש ברוך הוא מלמעלה לפעמים גורם לנו לזה, ואז מה אנחנו אומרים? לא יכולתי, מה אני אעשה? לא יכולתי. בבקשה. שאלה, מה זה אומר ועושה? זאת אומרת, אם בן אדם באמצע הדרך מגלה שהוא אמר לעצמו משהו, והוא החליט שזה פשוט כנראה פחות טוב, פחות מתאים, שאלה אם בכל דבר הוא צריך ללכת עד הסוף ולהגיד, אני אמרתי ועשיתי, ואני אעשה. כאילו, אין איזשהו, נלך להגיד את זה, חשבון ביניים. כאילו, מה הכוונה של אומר ועושה? אם בן אדם רוצה להפר משהו שהוא הבטיח או שאמר שהוא יעשה, הוא צריך איזושהי מנגנון, כמו שיש לנו מנגנון בהפרת נדר. אז הוא שהולך לבית דין ואומר, תראו, אני החלטתי לבוא היום בשעה 3 ללמוד, אבל אני רואה שאני עייף כשאני בא ב3. שואלים אותו בית הדין, בסדר, נגיד שלא תבוא ללמוד, לעבודה אתה תלך? אומר, בטח, מה, אני חייב לעבוד? לא, אתה גם חייב לבוא ללמוד. אי אפשר לא לבוא ללמוד אם אתה לא... רק דוגמה. או שהולך לחכם, שיכול להפר לו את הנדר. אותו דבר, אדם משוחד בין עצמו, כי לכן הוא יכול על פי החשק לקבוע להפר את ההחלטה שלו. אז צריך איזשהו מנגנון שיבטיח שהוא לא מפר סתם את ההבטחות שלו. זה בדברים גדולים, משמעותיים, מהותיים בחיים. זה דברים קטנים. למה צריך להפר דברים קטנים? השאלה מה זה להפר, כאילו, אני לא יודע, את שואלת על להפר או על לא להפר? אני שואלת מה המשמעות של זה, כי הרב קורא לזה נדר, כאילו, זה משהו חזק, זה גדול. לא קראתי לזה נדר, אמרתי, כמו שבנדר, כך גם פה. למשל, נגיד בן אדם אומר, אני צריך להגיע ב7 לשיעור, ומגיע ב7:05. הוא אומר, לא, מה, 7:05. שאלה, ככל שהוא רוצה להקפיד יותר, ויקפיד יותר על הדברים הקטנים, שכל דבר שהוא אומר, הוא מחויב לעשות אותו, אז הוא יהיה אדם יותר צדיק. אם לא, שיגיד, שלא יגיד אני אבוא ב7, שיגיד אני אבוא ב7. ברגע שהוא מחויב, הוא רוצה לעמוד במחויבות שלו, הוא יהיה בן אדם יותר צדיק. הוא יתרגל לצדק הזה. כדאי לעמוד בהבטחות שלנו, גם לעצמנו. אז יבוא אדם ואומר, טוב, אז אני לא מבטח כלום, הכל אני אומר בערך. בסדר גמור. אבל כשתבוא להתחתן עם מישהו, תגיד לה, תשמע, אני בערך יהיה בעלך. היא לא תרצה להתחתן איתך. כשתרצה להתחתן עם התורה, אני חושב, תרצה לזכות באמונת התורה, ותגיד לה, אני בערך ילמד תורה, אני אהיה בערך דתי, אני אהיה בערך יהודי, אני בערך ישלם לך את שכר הדירה. תבוא, תנסה לעשות עסק. תגיד, אני בערך יעמוד בחוזה. לא יחתמו איתך על חוזה. אני בערך אשלם את המשכנתא. תביא עוד 5 ערבים. מה זה בערך אני אשלם את המשכנתא? אוקיי. אז השאלה שלנו העומדת, כן, בסדר? מצלה טובה. בערך. העניין הזה שבאמת בן אדם צריך, כן, אמרת 7:05, 7 ולא 7:05, אז אני אומרת שיש המון דברים קטנים בחיים, כאילו זה לא תמיד שבאמת אפשר. תעמדי בכולם. מה? תעמדי בכולם. בכולם? בכולם. בלי יוצא מן הכלל. זה באמת אפשרי? כן. זהו. נשמע לך, מה לעשות שנשמע לך לא ריאלי. לגבי המקרים שאנחנו רואים שיש מטרה שלקחנו שהיא גדולה מדי, ואנחנו עושים התאמה של הציפיות למציאות, זה נקרא לשבור את הברית או משהו אחר? אם לא התחייבתי שזה דבר מוכרח. מה זה אומר מוכרח? שאת עכשיו צריכה לשלם 100 שקלים לחברה. אז בא ואתה לא החלטתי שרק 80.
למה? אבל הבטחת 100. שווי 100. הבטחת לעשות סלט לסעודה שלישית. לא התחשק לי. החשק מחליט? חולבות מחליטה? מה מחליט אצלנו בחיים? יש דברים שאנחנו מחליטים ולא מצליחים. זה משהו אחר. החלטתי להיות בשלווה ולא להתרגז. אני לא רואה שלא הצלחתי לעמוד בהחלטה שלי. אבל אני לא יכול להחליט על רגש, אבל אני יכול להחליט על ברית. אני אעשה את הפעולות שמאפשרות לי להיות בשלווה. יכול להיות שאני לא אצליח, כי הרגש זה כבר הערה שצריכה לבוא מלמעלה. אז יכול להיות שאני לא יכול להצליח להגיע לנקודה הרגשית הזאת, אבל לייצר את הסביבה הראויה ואת הפעולות הראויות כדי לבוא למקום הזה, ולא לתת לגיטימציה כדי להיות בכעס, זה הדבר שאני יכול לעשות. כמו שאמרה סיגלית קודם, צריך לבנות סביבה ראויה. אומרת סופיה, אבל יש אנשים כאלה שהם מאוד דייקנים, שאפשר לסמוך על המילה שלהם, שהם לא מפרי הבטחות. אבל הם גם לא צדיקים, בטח שהם צדיקים. למה הם לא צדיקים? איפה ההנחה הזאת? מי שעומד בהבטחה שלו, הוא צדיק. תלוי גם באיזה הבטחה, כן? לא בהבטחה שאני... אני מבטיח שאני לא עומד בהבטחות שלי, לא כזאת הבטחה. אלא רק הבטחה על החיוב, וחיוב אחד יש כללי שהוא הבורא, ולכן כל ההבטחות שלנו חייבות להיות נשואות על ההבטחה שלנו לאמונה בבורא. אין הבטחה על דרך השלילה, אין שום דבר שמחזיק כדבר שלם על דרך השלילה. רק כקוריוז, אם אני מבטיח שאני לא עומד בהבטחות שלי, אז אם אני מבטיח שאני לא עומד בהבטחות שלי, אני לא צריך לעמוד בהבטחה הזאת שאני לא עומד בהבטחות שלי, אז אני צריך לעמוד בהבטחות שלי. אם אני עומד בהבטחות שלי, אני כבר לא מקיים את זה שאני לא עומד בהבטחות שלי. אז ההבטחה שלי לא עומדת. אז מה אני אעשה? מה יעשה בערך יעשה. כן. אז זהו, צריך לתלות תמיד, כשאתה תולם משהו ואתה רוצה שהוא ישלם, תתלה אותו על ודאי. מכיוון שהוודאי שלנו הבורא, כל דבר שלא תולים על הבורא, הוא בסוף ימחק לנו. אי אפשר לבנות דרך על שלילה. אנחנו לא דקרת ברוך השם. הרב אמר שיש פער בין הרגש לבין ההחלטה שלי בברית. אז איפה נמצאת הברית? הברית היא במעשה ובכוונה הרגשית. היא לא בתוצאה, אלא היא באה. כל הפעולות הנצרכות, הן הנפשיות והן הטכניות, כדי שאני אגיע למקום הזה. כתוב, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבך, בכל נפשך ובכל מאודיך. אני לא יכול לרוץ על כפתור ולאהוב, אבל אני יכול לעשות את כל מה שלימדו אותי שצריך לעשות כדי להכין את עצמי לאהבה. למשל, לעמוד בזמנים. למשל, להשפיע. כמו שאלה כרגע, איך יכול להיות שבנימין צדיק אם הוא לא קיבל ניסיון? אז עונה הזוהר, כי הוא עמד בשמירת הברית. דוחה הזוהר את התשובה הזאת ואומר, זה שהוא עמד בברית, זה עדיין לא אומר שהוא צדיק. יש הרבה אנשים שעמדו בברית והם לא צדיקים. הוא משיב. אלא כל הימים שיעקב היה באבלו של יוסף, בנימין לא שימש מיתתו. אז זה יכול להיות 10 ילדים. ובשביל זה זכר על השם צדיק. ואם תאמר, הרי כשנלקח יוסף מיעקב, עוד בנימין היה ילד ולא היה נשוי, ואתה אומר שלא שימש מיתתו. נו, מה הרבות בזה? ברור שלא שימש מיתתו, הוא היה ילד. הוא משיב, אף על פי שאחר כך נשא אישה, לא רצה לשמש מיטתו. נשא אישה ולא שמש מיטתו? מה זאת אומרת? מצוות עונה, מדאורייתא. איך לא שמש מיטתו? עוד כופלה מדבר. וענן, החיתנן, בשעד ישאל יוסף לבנימין, אמר לי, איתלך אינטו? אמר לי, אינטו. אמר לה, אית לך בנין? אמר לו, אין. ואיך יקרו לו? אמר לה, על שום אחי. וכולי, גרה ונאמן וגומר. כולם הראה להם שהשמות של הילדים, של 10 הילדים של בנימין, היו על שם אחים. הכתיבו בני בנימין, בלה, וכר וגומר.
ואת אמרת זה לא שימש. מקשה שוב הזוהר הקדוש. והרי כך למדנו, אנחנו. בשעה שיוסף שאל לבנימין ואמר לו, יש לך אישה? אמר לו, כן. אמר לו, יש לך בנים? שאל לו, כן. שאל אותו, איך הם נקראים? ושיב לו על שם אחי וכו'. גירה ונעמל וגומר, שכתוב, בני בנימין, בלה ובכר וגומר. ואתה תאמר שלא שימש? מה, נהיו לו ילדים מרוח הקודש? לא שימש אשתו ויש לו 10 ילדים? אז התשובה הזאת, שלא שימש, לא תופסת. קוף למד זין. משהו קצת קשה. אמר לו, אין דעה, באיש אתה לא אבולי. ואיתם עובני בנימין בלב וחר קדה עלו למצרים. אחרי הוא ודאי. לכל זימנה, דיתה בלי יעקב על יוסף, לא שימש עשי. ועולים בנין. ואמר בנימין, היי יוסף אחי, עד קיים עד אבא, אבא, דה ברית סיום עד גוף העיר, כיוון דהיו התאבין, אנא אה נתיר, אתרי דאחי, אתרי דאחי. אמר לו, הן, כן, באמת לא שימש. בשעה היא, שבא ליוסף, עוד לא היו לו בנים. על אותה האגדה. איזה אגדה? הוא אומר, מה, התורה זה אגדה? הוא אומר, זה האגדה הזאת שהוא בא ליוסף וסיפר לו שיש לו בנים, הוא אומר, הוא חולק על אותה אגדה. קשה. ואם תאמר, הלא מקרא מפורש הוא. מה זה אגדה? זה מקרא, אם זה היה מדרש, זה אגדה, אז ודאי, היה יכול לומר, הוא אומר, ובני בימין בלב ורח, כשבאו למצרים, כן הוא ודאי, שאז כבר היה לו בנים, מה שכתוב בתורה, שהוא בא למצרים, זה אחר כך הוא בא למצרים, אז היו לו בנים, כי כל זמן שיעקב התאבל על יוסף, לא שימש בנימין מיטתו, ולא הוליד בנים, אמר בנימין, הרי אחרי יוסף עוד ברית של אבי היה, כי יעקב הוא תפארת, הכולל חגת נאי, ויוסף הוא יסוד של יעקב, כי ברית דיינו יסוד, סיומו של הגוף, הוא שהוא תפארת, וכיוון, כך אמר בנימין, כיוון שהוא נאבד, אני אהיה שומר את מקומו של אחי, דיינו להיות מבחינת יסוד, צדיק ויסוים התפארת, כמו יוסף. עד מתי הוא הוליד בנים? אז לפי זה, הוא הוליד בנים בין הזמן שנגלה יוסף עד הזמן שהם עלו מצרים. זמן מאוד קצר להוליד 10 בנים. אולי להוליד 10 בבת אחת. אבל לא אמרו 10 שנים עד אז. מקסימום עברו 2. זה יכול להיות. מה שכתוב שיוסף נגלה, כשהוא נגלה יוסף לאחים, וכל זה, זה מדרש. לא באמת כתוב. מה שכתוב אחרי זה בדברי הימים... כתוב בתורה, מה זאת אומרת? לא כתוב שהוא שואל את בנימין, כמה ילדים יש לך? זה מדרש. נכון. ומה שכתוב אחרי זה בדברי הימים, בהמשך, בספר, בסוף הספר, על המניין השבטים, שבני בנימין, זה לא יכול להיות אחרי זה. לא חייב אחרי שהוא פגש... וככה הם ירדו למצרים. מתי הם ירדו למצרים? 70, זה חייב עם בני בנימין? כן, אם ירדו בנימין, תספור, 70. יכול להיות שהוא ירד אחרי זה. לא. מסדר את האגדה. אוקיי. קוף למד חטא. והיא תאמה, הבא אור זימנה, דהתאבד, לא עבד צדיק. וצדיק לא עבד, דהרה, עובד הבא. אלא כולו אבו ידע מיעקב, דהעקב אבו ידע. דהתר, דהירית יוסף. ובגיני כך, אורך בלבן כל כך. עד יסתיים גופה. מה נוסעים עד גופה? ראי כאשר ילדה רחל את יוסף וגומר. דהה ודאי, אשר ישתלם גופה.
כיוון לגוף הישתלם בעינה למייזר. ובגן כך, בנימין ידע, תר אוחוי דאחוי. ואם תאמר הרי באותו זמן שנאבד יוסף, עוד לא היה יוסף בבחינת צדיק. למה? כי אם שיזכה לבחינת צדיק, זולת אם יקרה לא מעשה ניסיון, ואז עוד לא היה המעשה עם אשת פוטיפר. מתי היה המעשה עם אשת פוטיפר? אחרי שירד למצרים. אבל בנימין ודאי לא הכיר אותו, אז הוא היה במצרים. הוא משיב. אלא כולם היו יודעים זאת מיעקב, שהוא היה יודע שמקום זה ירש יוסף, כמו שנתן לו את כותונת הפסים. מה זה כותונת הפסים? ג' קווים, כמו שהיה. יעקב זכה לחסד וגבורה מאברהם ויצחק, וזכה לבחינת קו אמצעי של תפארת, שכולל ג' קווים, חסד גבורה תפארת, כך נתן את כותונת הפסים הזאת ליוסף, שיהיה ממשיך דרכו בבחינת נצחות ויסוד, שהוא זכה לבחינה התחתונה, למשולש התחתון של המגן דוד. כלומר, שהיה יודע ברוח הקודש שהתנסה במעשה דשת פוטיפר והזכה לבחינת יסוד צדיק. שתי שאלות. א', אם ידע, למה יתאבל? ואם ידע שיעמוד בשת פוטיפר, אז איפה הבחירה? אז איזה מין ניסיון זה אם הוא ידע ומראש הוא יעמוד בזה. אז מה זה צדיק? כי משום זה המתין כל כך בבית, בבית לבן, ולא חזר לביתו עד שיושלם הגוף. ומיהו סיום הגוף הוא ברית, רק כשנולד יוסף, אז הוא היה מוכן לחזור. וכן כתוב, ויהי כאשר ילדה רחל את יוסף, ויאמר יעקב אל לבן, שלחני. וגומר, למה? כי נולד כבר הברית. אם נולד הברית, ידע יעקב, שהוא עשה כבר בלבן את תיקון הברית. מהי הברית הגדולה שעשה שם? בתיקון עם לבן, שמירה לא לעבוד עבודה זרה. אם עשיו, זה כבר עניין של תיקון יצחק, כמו שיצחק עשה על בחינת האהבה, ויעקב אצל לבן עשה את התיקון של אברהם אבינו, זה ביטול עבודה זרה. אז יש לו רק מצד לא לעבוד עבודה זרה, זה הדין של יוסף. זה הברית של יוסף. אבל הברית של בנימין הוא ברית אחרת. זה כבר הברית של מצווה, של הכוח לבטא את היחד. והיא כאשר ילדה רחל את יוסף, ואומר יעקב אל לבן שלחני, כי אמר אתה שנולד יוסף, שהוא יסוד ועדיין ישלם הגוף, שהוא תפארת, תפארת שם כללי לכל הגוף. וכיוון שהגוף נשלם, אני רוצה ללכת למקומי וארצי. הרי שיעקב היה יודע ברוח הקודש, שיוסף הוא בחינת יסוד, וממנו ידעו כולם, ועל כן ידע בנימין, ושמר דרכו של אחיו. דהיין שנעשה יסוד צדיק לאביו במקום יוסף, שיוסף נאבד. אז מה קרה פה? הוא בעצם נתן לנו תשובה, בקוף למד חט, שהוא רצה ללכת כמעשה אחיו. הוא אומר, כולם ידעו מיעקב. שיוסף הוא הצדיק, ולכן הוא רצה להתחקות. זאת אומרת שגם על ידי ההתחקות אפשר להגיע למדרגת הצדיק. שימו לב, כל זה כדי לחזור לארץ ישראל, הוא אומר, אם אני נמצא בגלות, ובגלות אני צריך לרכוש את מדרגת הברית בגלות, אז יש לי זכות לעלות לארץ ישראל כי עמדתי בברית. הולדתי את הברית בתוכי, הולדתי את הצדיק בתוכי, אומר יעקב, הולדתי את יוסף, אני יכול לחזור לארץ ישראל. זה גם מסמן לנו שאם בן אדם רוצה לבוא, לומר, אני באתי לרצון של אהבה, אני רוצה באמת לבוא למקום אמיתי, תעמוד בברית, תוליד בתוכך את הברית הזו, שנקראת יוסף. אם לא, אתה לא יכול לעמוד בה, אתה לא יכול לבקש אהבה, להגיד, אבל אני מאוד מאוד זקוק לה. אז מה? מה זה זקוק לה?
יוצא עם כך, שאומר שהוא ידע, קוף למתת, תכף אני אתן לך לשאול, רק רגע, כמה דעת ליוסף? וישתקח בנימין, הדר לבתי, ושימש ארסי ואוליד בנים, ועל דקות שמוריך ועבידי, צדיק לטאטה, יוסף צדיק לאלה, וגין כך, רחל טרן בנין הולידת, ולאה שיד בנין ופרעתה. קוף למתת. אחר שבא אל יוסף, והוא נמצא, דיינו, יש מציאות לברית של יוסף, דיינו שנתוודה אל אחיו, אל אחיו, אל אחיו, סליחה, וגם אל בנימין. אז חזר לביתו ואמר, או, עכשיו, מכיוון שיוסף קיים, הוא שומר על הברית, אני פטור מזה, ולכן אני יכול לשמש מיטתי. הוא באמת הלך ושימש מיטתו, והוליד בנים. ועל כן עשה אותו הקדוש ברוך הוא צדיק למטה. ועל זה אמרנו, לא עבר מספיק זמן כדי שיוליד בנים. אבל כנראה שיוליד בכמה בסריות. בענוקבה, ויוסף היה צדיק למעלה. שישה בנים ובת. כמו בחיפוש, כמו במרחב, שם שישה ודינה. דנה או דינה. ואין להקשות, איך אפשר שבזמן קצר כזה, מת שחזרו השבטים עם עגלות פרעה לאביהם, עד חזרתם למצרים, יוליד 10 ספירות. סליחה, 10 בנים. תשובה שהיא תשובה פצצה. תשובה של פצצת אטום. תקשיבו לפצצה. כי האמת הוא שאין הזוהר מדבר במקרים גשמיים כלל, אלא בעולמות עליונים, שאין שם סדר זמנים כמו בגשמיות, וזמנים הרוחניים מתבארים בשינוי צורות ומדרגות, והם למעלה ממקום ומזמן, כמו שביארתי בחלק א' בדף כבר, ואין כאן המקום להאריך בזה. אפשר לסגר שם עוד למד א'. מה אומר בעל הסולם? אומר, אנחנו דיברנו פה על זה שהוא צדיק, אבל אתה הבאת טעמים מהתורה. מה אתה אומר לנו? בסדר, הזוהר. אומר, אני בזוהר אמרתי שהוא צדיק. אתה רוצה תשובות לפי התורה, כשאתה מפרש את התורה על דרך זמנים, אז אתה מפרש את התורה לא נכון על פי הסודות העליונים. זאת אומרת שאם אתה רוצה לפרש את התורה, ואתה לומד את התורה לפי זמנים גשמיים, ואתה אומר, אבל אי אפשר להוליד. למה אי אפשר להוליד? למה אי אפשר להוליד 10 בנים או 10 הבנות או 1,000 הבנות בשנייה אחת? מה זה קשור לזמן הגשמי? איך אתה נותן תירוץ של זמן גשמי כשאתה מדבר על מדרגות רוחניות? זה לא קשור לזמן גשמי. כמו שבני אדם שואלים, כמה זמן אני צריך לעבוד עד שאני אגיע להרגשה הזאת? זה יכול לקרות ברגע, זה יכול לקרות 1,000 שנה. זה לא קשור לזמן הגשמי. ולכן כשהתורה באה ומספרת לנו בדברים גשמיים, אומר לך, תראה, אנחנו לומדים פה זוהר. תתרכז, לומדים זוהר. מה זה זוהר? זוהר, אתה לומד את ההתלבשות האורות בכלים ברמה של עולם הצילות, שנקרא אור שצריך לקבל בזהירות על פי החוקים. לכן הוא נקרא זוהר. גם ברק דה חוכמה, כדי לא לעבור ולקבל אתגר את החוכמה שאסור היה וגרם לשבירת הכלים. אז זה נקרא זוהר. זוהר זה אור שצריך לקבל בזהירות על פי החוקים הידועים של העולמות העליונים. מה זה עוזר לנו? א', זה בפני עצמו דבר עצום וגדול, ושם לנו את כל הזוהר ואת כל חוכמת הקבלה, במסגרת אחרת מכל המיסטיקנור, איך קוראים להם מיסטיקנים? מה? המיסטיקנים הסינים, אוקיי. אז כל המיסטיקנים צריכים לראות שהם מחפשים
אם תיקח את הקמה הזה, יהיה לך כמה כמה גשמיות. אם תקבל מוכרה כזאת, אז כמה כך יהיה לך. אנשים מאוד אוהבים את זה. וזה לא משנה. אפילו אנשים שלומדים פנימיות, מראים אותם מבחינה גשמית, משהו בלב מתעורר להם. אה, כמה טוב. למה? כי תמונים בגשמיות. זה קליפה. זה לא נורא. זה מחזק את הקליפה. אפשר לשמח מזה. אבל רק את 10%. לא יותר. ברגע שאנחנו בונים את עצמנו על פי הדברים החיצוניים, או בונים את ארץ ישראל ושחושבים שהיא דבר חיצוני, בזה יש טעות חמורה ביותר. כי אין הזוהר מדבר, והגאולה צריכה להיות דרך הזוהר, בחיבור הזה יצאו מהגלות, אז בלי פנימיות התורה אפשר לצאת מהגלות. אז מה נגיד? מה נגיד? לא היה זמן כזה, לא היה זמן שבנימין, שיוסף התגלה לאחים, ואחר כך הם חזרו, למצרים ובאו עם העגלות, כמה זמן זה לקח? 3 חודשים נגיד? מה, 3 חודשים הוליד כבר 10 בנים? לא יכול להיות. אומר לך, זה כשאתה בא לפרש על פי הזוהר, זה לא קשור לזמנים. והיות והגאולה בסוד גל עיניי והביטה, נפלאות מתורתך, שהגאולה האמיתית היא גאולה שהיא בגימטריה האדם, לראות את צד האדם שבתורה, צד האדם הוא פנימיות טהורה, ללא גשמיות. הגשמיות היא רק גירוי לנקודה הפנימית. וברגע שאנחנו מתעקשים, רגע, אבל היה או לא היה, מה אכפת לך? מה זה משנה? מה אתה שואל שאלה גשמית? כמה זמן לקח לו להוליד את הבנים? אפשר להוליד 100 בנים ביום אחד. הרי בן זה הבנה. מה, אתה לא יכול להוליד 10 הבנות ביום אחד? אפשר. אפשר גם שבן אדם חי 70 שנה ואין לו הבנה אחת. אבל צריך לעשות זיווג בשביל זה. אז זה עכשיו נמשך לדף היומי. עוד לא סיימנו אותו, אבל אנחנו נעצור כאן בזוהר. ואנחנו נעבור ללמוד דבר נוסף. הכל קשור, כן. אנחנו גם ביסוד לתפארת היום. יסוד לתפארת זה דווקא, יסוד זה, מי זה? יוסף. ומי זה תפארת? יעקב. ובדיוק נתנו לו ללמוד על יעקב ויוסף היום. מעניין, כן. אז הרב אמר שכשבן אדם נמצא בגלות, בעצם הוא רוצה לרכוש את המדרגה של הברית, כדי להגיע לישראל שבתוכו. והרב אמר שהוא צריך לעבור סוג של התחקות. סוג של? התחקות. גם. אוקיי, אז מה אדם צריך לעבור שם כדי להגיע למקום הזה? של? של ישראל שבתוכו, כאילו מהגלות. הוא צריך לעמוד בברית. ברגע שהוא מוליד את הברית בתוכו, אז יש לו אפשרות לעלות לארץ ישראל. הרי מה הברית שלנו? יש לנו ברית עם הבורא יתברך. אנחנו רוצים את ארץ ישראל כדי לעבוד את השם. שלח את עמי ויעבדוני. אנחנו רוצים לצאת ממצרים כדי לבוא לארץ ישראל. לא רוצים לבוא לארץ ישראל ולהישאר במצרים. ולכן יש לנו ברית עם הבורא יתברך. אנחנו באנו ורוצים לצאת, דוחים את הרצון לקבל כמו בצמצום, כדי לעשות באמנת להשפיע. אנחנו לא דוחים את האור, שימו אור חוזר הנדחה, כדי לקבל אחר כך עוד יותר בתוך העיגולים. אלא דוחים את האור כדי לייצר דבר חדש, לייצר על ידי תורה ומצוות, לזכך את צורת, את צורת הרצון, של הצורה שבאמנת להשפיע. ואם לא זה, אז זה לא יהיה ארץ ישראל, אנחנו נקרא את מצרים בתוך ארץ ישראל, מה עשינו? מה עושים? זיווג, דעקה, כדי לקבל את האור עוד פעם בעיגול? לא חכם. מה הועילו חכמים בתקנתם? הרי כל התיקון של החוכמה, שזה תיקון תקנתם של החכמים, זה שנעשה צמצום, ונרד לגלות, שזה כלים דעיגולים, כדי שנקבל, כדי שנוכל לעשות עבודה. זאת אומרת, כשאתה בגלות, זה מקום לעשות עבודה. אם אתה מוכן להוליד את הברית, מה זה הברית? הברית לפי הבחירה שלך. במה בחרנו? ביתר דבקות. אז אם בחרנו ביתר דבקות,
אז יש לנו ברית על היתר דבקות. עכשיו אתה אומר, אוקיי, אם יש לי כבר ברית ביתר דבקות, אז אני בא, אני רוצה לעשות זיווג דעקה. כי אני בא לעשות זיווג דעקה, למה אני בא עוד פעם למקום הזה שאני מושך את האור? מי מושך את האור? הקו מושך את האור. על ידי מה? על ידי העיגול הוא מושך את האור, אבל בשביל מה הוא מושך את האור? כדי לקבל בעיגול? לא. אלא בשביל לעשות זיווג. איזה זיווג? שנובע מהקאה. לא רק זיווג, זיווג שנובע מהקאה. מהי ההקאה? אני מוכן לדחות את המצרים שבתוכי. אבל אם אני בא לזיווג, אחרי שעשיתי צמצום, מה אני אומר? צמתי כדי לאכול? התאפקתי כדי לקבל יותר? האיפוק רק פתח לי תאבון יותר גדול. בן אדם עושה דיאטה ואחר כך אוכל פי שתיים, הוריד 10, אלא עוד 15 קילו. לא, כך עושים דיאטה? אתה צריך לשנות את התפיסה. אתה צריך להבין שאתה אוכל עם כלים חדשים, עם היגיון חדש אתה אוכל. אם אתה אוכל אותו דבר כמו שאכלת קודם, אז אכלת, כבר קבלת תור, כן, לא מדבר עכשיו על גשמיות. אז אתה עושה את אותו דבר. אז לא יצאת ממצרים. אז לא עלית לארץ ישראל. אבל אני רואה, יש פה ארץ ישראל. זה לא ארץ ישראל אם אתה לא חי את הברית שביקשת. זה כמו אדם נשוי, אומר, אבל התחתנתי. רב עם אשתו, מרביצים אחד לשני, דוחפים, עושים הפגנות, אלה רוצים להרוג את אלה, אלה רוצים להרוג את אלה. ואומרים, אבל אנחנו נישואים. העיקר התחתנו. הולכים לעשות מסיבת יום הנישואים, רבים אפילו ביום הנישואים, ושמחים, עושים מסיבה גדולה על זה שהתחתנו. על מה? ראינו בסוף על השאלה מה מחזיק את הברית בעצם, מה צריך? רק עבודה למעלה מהדעת. מי שלא מוכן לעבוד למעלה מהדעת הגופנית, אי אפשר להחזיק את הברית. רק הסכמה לעבוד למעלה מהדעת. לא קשור לדעת שלך. אם זה קשור לדעת שלך, לגוף, להחלטות שלך, להרגשות שלך, כמו שהחברים אמרו פה, זמניות ההרגש, קבלת הולכות שמיים, למעלה מהדעת, הדברים שעוזרים באמת זה לייצר סביבה שמאפשרת לנו ללכת למעלה מהדעת. אחרת אין באמת אפשרות לעמוד בברית. לעמוד בברית לא יבוא מחשק. שואל צופיה, זה שאחרי 2000 שנות גלות הגענו באופן ניסי לארץ ישראל והקמנו מדינה, זה סימן מובהק? בוא נשאל ככה, זוג שלא התחתן, אדם שלא התחתן עד גיל 34, בגיל 34 סוף סוף התחתן, האם זה סימן מובהק שיש לו נישואים טובים? לא, יכול להיות שהוא עוד מעט יתגרש. יכול להיות שהוא יתחתן ויהיה גרוש בתוך הנישואים. יכול להיות שהוא כל היום יריב עם אשתו ולא יאהב אותה והיא לא תאהב אותו. אבל 2000 שנה הוא חיכה לנישואים האלה, אז מה? זה אומר שיהיה להם טוב יחד? אם לא יעבוד כדי שיהיה טוב יחד, לא יהיה טוב יחד. האם יש בזה ממד של גאולה, או שזה רק בתנאי שיש שינוי פנימי, זה יקרה גאולה? או משהו אחר? משהו אחר. יש את הסביבת פעולה. זה שיש את ארץ ישראל, זה סביבת פעולה מצוינת. אבל זה רק סביבת פעולה. אבל אם כבר נתון לסביבת פעולה ולא פועלים את מה שצריך, אז זה דבר גרוע מאוד. אז מה, עדיף שלא תהיה סביבת פעולה? לא, זה טוב, זה משמח, זה התחלת הגאולה שיש סביבת פעולה לקרום לגאולה. אבל ברגע ששמחים מזה יותר מדי, צריכה להיות שמחה, אבל זהירה. זה לא שלא צריכה להיות שמחה. אנחנו מאוד שמחים שיש את מדינת ישראל. אבל צריך להיות פה גם ישראל, לא רק מדינת ישראל. מדינה זה לא מספיק, זה רק מלשון דין. מדינה זה המצאה של בני אדם. המצאה מקולקלת של בני אדם. זה כמו חברה שטוב לנו עכשיו יחד בגלל איזושהי תרבות חיצונית. אבל לא רואים בכלל אנשים ההבדל בין יהודי ללא יהודי. זה לא נקרא ארץ ישראל. ארץ ישראל זה כשהרצון שלנו באמת פועל את הדבר האמיתי. זה לא ארץ ישראל. זה שיש לנו סביבה, זה מצוין.
זה שיש סיבה לאפשר מקום לאהבה, זה מצוין. אבל אסור לשמוח רק מזה שאנחנו נשואים, ולעשות מזה את העיקר. זה רק אמצעי, ולא לעשות מזה מטרה. אבל אולי, בואו נדבר על ארץ ישראל, גם מכתבי הרי יעקוק, ואנחנו נעבור ללמוד את אורות.